שלום וברכה לידידינו בעולם כולו. אנחנו מתקרבים ליום 17 בתמוז שפותח תקופה של 3 שבועות עד יום 9 בחודש אב. 3 השבועות האלה שתחילתן ב-17 בחודש תמוז, בסופן ב-9 באב, הם שבועות הנקראים בין המצרים, זאת אומרת תקופה של צרות שיש לעם ישראל, תקופה של הליכה במקום צער, זמן שבו כל הצרות של עם ישראל מתרחשות. דבר מדהים הוא לראות שיש חזרה במשך ההיסטוריה של צרות דווקא בתאריכים האלה. עצם העובדה שהצרות חוזרות על עצמם דווקא באותם הימים, יש בהם קצת נחמה. זה אומר שגם כאשר יש צרות לעם ישראל וצרות לעולם כולו, זה בהשגחה עליונה, יש תאריך לצרות. וזה כבר מתחיל לנחם אותנו, כי זה אומר לנו שבסופו של דבר, כל הצרות שקורות לנו הם לפי תוכנית. אם יש תוכנית, יש אדון לבירה. אם יש אדון לבירה, יש תקווה, יש לאן להתקדם. אז כך שעם כל הצער שיש על התקופות האלה, אנחנו גם מלאי תקווה ואופטימיות כיאה ליהדות לדורותיה. ובכן רבותיי, מה התרחש ב-17 בתמוז? המשנה, התורה שבעל פה, מוסרת בידינו ש5 דברים רעים הראו את אבותינו ב-17 בתמוז, ו15 דברים הראו ב9 באב. 5 ועוד 5, כל אחד יודע, זה 10. 10 הוא המספר מציין ביהדות את השלמות. ב10 מאמרות נברא העולם, יש 10 ספירות אצל חכמי הקבלה, יש 10 ניסים שנעשו לאבותינו, 10 הדיברות, 10 מכות, 10 ניסים שנעשו בבית המקדש וכדומה. כלומר 10 הוא המספר של השלמות כנגד 10 האצבעות. אבל 10 האצבעות הן 10 כשהן פועלות ביחד. כשהידיים נפרדות זו מזו, יש לנו 5 מול 5. במצב של עולם של פירוד, אז יש לנו 5 דברים ב-17 בתמוז, ועוד 5 ב-9 באב, ואינם מחוברים זה לזה. 5 הדברים שהתרחשו ב-17 בתמוז, הם כולם התחלות. ו5 דברים שהתרחשו ב-9 באב, הם כולם סיומים. ואנחנו כאן ניכנס יותר לפרטים. מה הם 5 הדברים שהראו את אבותינו ב-17 בתמוז? נאמר כך: נשתברו הלוחות, כן, לוחות הברית שמשה הוריד מהר סיני, נשברו ב-17 בתמוז, והובקעה חומת העיר ירושלים, ובוטל קורבן התמיד, ושרף אפוסטמוס את התורה, והועמד צלם בהיכל. מה הם 5 הדברים האלה? בואו ניכנס קצת יותר לעומק. הלוחות שנשברו ב-17 בתמוז, מהו מקומם? איפה צריך להניח את הלוחות? כל אחד יודע, את הלוחות צריך להניח בתוך ארון הברית. איזה מין ארגז מעץ מצופה בזהב שעליו הקרובים, ואותו סובנו להעמיד בקודש הקודשים בחדר הפנימי של בית המקדש. שם נמצאים הלוחות, גם הלוחות השניים שנשארו בשלמותם, גם שברי הלוחות הראשונים, כל זה נמצא בתוך קודש הקודשים. מה הדבר הזה בא לומר? שאפילו בנקודה היותר פנימית של הקדושה יכולה להיות שבירה. השבירה היא חלק מן התוכנית של הבורא בעולמו. יש גם משברים. גם המשברים הם חלק מהכוונה הכוללת של מי שברא את העולם. כך שכאשר אנחנו רואים משברים, אנחנו לא נשברים. ידענו מראש שזה אפשרי. השורש של זה נמצא בקודש הקודשים. השבירה השנייה היא השבירה של קורבן התמיד. קורבן התמיד בוטל בבית המקדש. איפה מוקרב הקורבן הזה? הוא מוקרב על גבי המזבח. המזבח נמצא במקום חיצוני יותר, נמצא בחצר של בית המקדש, אבל עדיין בתוך המקדש. הצרה השלישית היא שהופקעה החומה של ירושלים. החומה של ירושלים היא עוד יותר חיצונית, כך שאנחנו רואים שזה פועל כמו גלים קונצנטריים. זה מתחיל מנקודה פנימית, קודש הקודשים, השבירה עוברת אל המזבח, ואחר כך היא עוברת אל ירושלים. הצרה הרביעית היא שאפוסטמוס שרף את התורה. מי הוא אותו אפוסטמוס? עולה ממספר מקורות
היסטוריים שאפוסטמוס היה אותו חייל רומאי ששרף ספר תורה בבית חורון קרוב לירושלים, ובזה גרם להתחלת המרידה של היהודים ברומאים שהביאה לחורבנה של ארץ ישראל כולה. כך ששריפת התורה על ידי אפוסטמוס איננה מקרה לוקלי של שריפת ספר אחד, אלא מדובר פה על שריפת ארץ ישראל בכללה. כך שאנחנו הולכים ומתקדמים מבית המקדש דרך העזרה לקורבן התמיד, לירושלים, לארץ ישראל. ומהי הצרה החמישית? שהועמד צלם בהיכל. באיזה היכל מדובר? אם אנחנו מדברים על ההיכל שבמקדש, הרי כבר מזמן עזבנו אותו, הגענו כבר אל ארץ ישראל. אלא כנראה שהמשנה מתכוונת לרמוז להיכל של הקדוש ברוך הוא, שהוא העולם כולו. העולם כולו הוא היכלו של הקדוש ברוך הוא. ומה קרה בהיכל הזה? הועמד צלם. הועמדה תחרות מול האמונה של היהדות על ידי אמונה אלטרנטיבית שמציגה את עצמה כהמשך של המסורת של התנ"ך, הלא היא הנצרות, היא כמין העמדה של צלם בהיכל של הקדוש ברוך הוא. וכל זה קשור ל17 בתמוז. אלא שאנחנו מובטחים שאותם המשברים סופם לטובה. אני רוצה להזכיר בדרך הגימטריה שהמילה טוב, שפירושה טוב, והיא בעברית בעלת ערך מספרי, גימטריה של 17. 17 בתמוז, אם כן, הוא הטוב שבתמוז. השבירות גם הן חלק מבניין. מתוך המשברים אנחנו הולכים ונבנים. תודה רבה.